אהלן, אני רוצה היום לשתף אתכם במשהו קטן שהמצאתי, שזה בעצם שטיח שמונע החלקה של הבייסדרום בזמן הופעה. כמובן שזה מיועד למי שמנגן הרבה בחוץ, מופיע הרבה וזז עם התופים. לי קורה הרבה פעמים בהופעות שאני מנגן אה, קצת יותר חזק, או שהרצפה קצת חלקה יותר, זז על הכיסא, והבייסדרום מתחיל להתרחק. אין לי כוח להתעסק עם זה, אני רוצה להתעסק רק במוזיקה ובמה שחשוב. לכן החלטתי להמציא איזה משהו שאחת ולתמיד יסדר אותי. וזה, הקונספט הוא די פשוט, זה בעצם שטיח pvc, שבקצה שלו אה, מורכבים מעצורים שמונעים מהבייסדראם להחליק קדימה מעל סף השטיח, מעבר לסף השטיח, ובגלל שאני יושב לפחות עם רגל אחת של הכיסא התופים על השטיח, אז אני מונע מהשטיח כולו לזוז קדימה. קובייה או מלבן של pvc, במקרה הזה בצבע שחור, יחסית קל, קל לקפל אותו. וקל לאחסן אותו. הנה המעצור, קובייה, שכמובן אה, הדבקתי לה את הטפט, אותו חומר, שאריות של החומר, שממנו עשיתי את השטיח עם דבק מגע. אחרי שסיימתי עם ההדבקה, אני קודח בשני מקומות על הקובייה חורים. החור הולך לתוך הקובייה, לתוך השטיח, דוך, אל אה, חתיכת העץ הקטנה, הדיקט הקטנה הזאת שיש לי פה. אליה אני מכניס בורג מלמטה, שלא יפריע אחרי זה לשטיח לעמוד, למעלה, וסוגר את הכל עם עוד שייבה ואום. עושה את אותו דבר בצד השני, משאיר איזשהו זנב קטן פה, וכמובן הרגל השנייה של תוף עבאס. עכשיו המעצורים מוכנים, יושבים טוב, ובואו נראה איך הבייסדראם יושב על השטיח. עכשיו אנחנו לוקחים את הבייסדראם ופשוט מניחים אותו כשהרגליים נמצאות מאחורי המעצור ועל אותו, אותה חתיכת דיקט, ושימו לב, לא משנה כמה אני דוחף, הבייסדראם לא מחליק. ככה זה נראה מלמעלה. כמובן שאתם יכולים למקם את הבייסדרום קצת ימינה, קצת שמאלה, המעצורים נותנים לכם מספיק מרחב תמרון, והנה אני מנגן. לא משנה כמה חזק אני אנגן, הבייסדרום לא יחליק. כמובן שמה שמומלץ זה לשים פה רגל אחת של הכיסא, ואז לא רק שהבייסדרום לא יזוז, כל הסיפור לא יזוז. ודבר אחרון, לקפל את השטיח מאוד מאוד פשוט, מאוד בקלות. פשוט מקפל אותו כמו שמקפלים כל שטיח. והסיבה שיש פה רווח במעצורים זה בדיוק בשביל לעשות את זה, להתקרב וזה הכל. את זה אתם לוקחים איתכם לגיג ונגמר הסיפור. השתמשו בזה, זה זול, כל הסיפור עלה פחות מ-150 שקלים להרכיב, אה, ויחסית מהר. מאוד יעיל, מאוד שימושי, יאללה, שיהיה בהצלחה.